נהר המקונג בגבול תאילנד הוא עכשיו ציר מרכזי לנמלטים מבורמה המוכה. מרביתם סטודנטים צעירים שהמשטר רודף אותם על שהעזו למחות. בעיירת הגבול מסאי שבצפון תאילנד, המרפאה מקבלת את הפצועים מבורמה. גם בימים כתיקונה מטפלים בהם כאן כשגרה, כיוון שהטיפול הרפואי בבורמה יקר מדי, כך מסביר אבי התינוקת הזאת. כדרכו של משטר צבאי לדכא הפגנות, חיילי החונטה בבורמה עסוקים עכשיו בהלקאות. צילום נדיר של רשת CNN מראה אלימות קשה, את המצוד אחר המפגינים ואת העדות שנותרה מן האלפים שהעלימה המשטרה. החונטה סוגרת לעתים תכופות את הגבול עם תאילנד, ואל המרפאה בעיירה מסאי מגיע רק מי שנס על חייו. Every day is we have the patient is 100 to 200 patient coming. Now is we are patient is a little quiet because now is Bora is the most of the like gate they are closed. אונג, אחד הנמלטים, נתון בסכנת חיים של ממש. כל רכושו בסקית ניילון, והוא מסתובב חסר כל ברחובות בנקוק. כך נראה החופש שלו. אונג נמלט כי צילם בהיחווה את האלימות של הצבא כלפי חבריו המפגינים. השוטרים ראו אותו וכשרץ בין הכדורים השורקים, איבד את תעודת הזהות, ולרוע מזלו מצאה אותה המשטרה. What did they do? They follow me to your house. 36 שעות מביטות נסע אונג בתוך בורמה וחצה את הגבול לתאילנד. את הלילה החופשי הראשון בילה בתחנת הרכבת בבנקוק. כתב CNN השאילו את הטלפון שיצלצל הביתה. ההורים אמרו ששוטרים מגיעים מדי פעם לחפש אותו. עכשיו הוא מתפלל שמשטר החונטה ייפול, רק אז יוכל לשוב לבורמה. אונג איננו היחיד. בתאילנד הפגינו השבוע נגד משטר החונטה מאות פליטים מבורמה. הם חצו את הגבול לפני שנים. גם כאן המשטרה חשדנית, אבל החופש לחיות גדול לאין שיעור מן האימה בבורמה. בנמלטים 500 נזירים שחיים ברווחה ובחופש פעולה כאן מעבר לגבול. כעת ליבה ממחיהם מאות הנזירים העצורים ששובתים רעב בכלא, בבית. אחד מהם לא חשף את שמו, אבל סיפר לכתב רשת צרפת השנייה שהוא נרדף מאז הפגין נגד המשטר לפני 20 שנה, כשהשתחרר מהכלא בבורמה בתום 8 שנים ברח לכאן. האמונה לבדה לא תושיע את אזרחי בורמה המושתקים. אין ספק, הפעם נדרש סיוע בינלאומי.